שלום וברכה. מספרים על מלך שמזמין את הבן שלו ואומר לו, יש לי שיחה חשובה איתך. כבר הרבה שנים גר אצלנו בבית. קיבלת כל תפנוקי המלכות. הגיע הזמן שתיקח קצת אחריות על החיים. צא החוצה לעולם הגדול ותתחיל להכיר את העולם. אתה מקבל סכום של 50 אלף דולר, לך ותתחיל להכיר אנשים, להכיר את העולם, תלמד קצת להתמודד. הנסיך יוצא החוצה עם מזוודה, לראשונה בחייו אין משרתים, אין מטעמים, הוא יוצא החוצה והוא לא יודע מה לעשות עם עצמו. הוא מפרסם הודעה בעיתון מקומי, בן של מלך מחפש יועץ. מתחילים להגיע אנשים ולהציג את המועמדות שלהם כיועץ לבן המלך. מגיע אליו יהודי ואומר לו, כן אדוני, אני אשמח להיות היועץ שלך. שואל אותו בן המלך, ומה... מה אתה יודע לייעץ? אמר לו, תראה, אני מבין טוב בסוסים, אני מבין טוב ביהלומים, ואני מבין טוב בבני אדם. שאל אותו הנסיך, ומאיפה אני יודע שמה שאתה אומר נכון? אמר לו, תבחן אותי. אמר לו, בבקשה, אז בוא לאורווה. הוא לוקח אותו לאיזושהי עורבת סוסים, חוות סוסים, ואומר לו, תבחר לך סוס. הנסיך סורק את כל הסוסים, מתביית על אחד ואומר לו, את זה. אמר לו היועץ, את מה שאתה רוצה כן, ואותו לא. שואל אותו, ולמה? אומר לו, כי הסוס הזה... הוא סוס משוגע, ואם אתה תרכב עליו, הוא יעיף אותך ויהרוג אותך. שאל אותו הנסיך, מאיפה אני יודע שמה שאתה אומר נכון? הוא אומר לו, תבקש מהבעל הבית שלו שיעלה עליו ויעשה סיבוב. הוא מבקש, הבעל הבית עולה, והסוס מעיף אותו, משכיב אותו על הרצפה, ואם השתיים הקדמיות נותן לו אחת, והבעל הבית מת. היועץ תופס את הראש ואומר לו, אני לא מאמין, איך ידעת? אומר לו, אני אמרתי לך שאני יועץ שמבין בסוסים, לא אמרתי? הנסיך מוציא את החבילה של החמישים אלף דולר, מתחיל דפדף, ואומר לו, מוציא לו דולר ושם לו על השולחן. היועץ לא מבין, את העניין, אבל הוא שותק, הוא רוצה את התפקיד, אז הוא לא מתווכח על הדולר שהוא קיבל בינתיים. הוא אמר לו, אתה גם אמרת שאתה מבין ביהלומים, נכון? אז בוא תגיד לי, בדרך לפה, כשבאתי, כנסיך רציתי שיהיה לי כתר, קניתי איזשהו כתר קטן שמשובץ בו יהלום, תוכל להגיד לי מה קורה עם הכתר הזה? אמר לו, כן. הוא מסתכל והוא אומר לו, אדוני, לא מדובר פה ביהלום, מדובר פה בזרקן, זה משהו אחר לגמרי, זה לא שווה כמעט כלום. במילים אחרות, רימו אותך. רימו אותי, אז מה לעשות? לא תתבע אותם. הנסיך תובע ומקבל צ'ק גדול, סכום כסף גדול. מוציא את החבילה של הדולרים, דפדף, מוציא לו דולר ושם לו על השולחן. היועץ לא מבין למה ההתנהגות הזאת, אבל הוא שותק, הוא רוצה את התפקיד. ואז הוא אומר לו, אמרת גם שאתה מבין בבני אדם, נכון? אז אם אתה מבין בבני אדם, אז תאמר לי מה אתה חושב עליי. אמר לו, תשאל אותי מה שאתה רוצה. רק לא את השאלה הזאת. אומר לו, יקירי, עד שאתה לא אומר מה אתה חושב עליי, אתה לא מתחיל לעבוד אצלי. אומר לו, אתה באמת רוצה לדעת מה אני חושב עליך? אני חושב עליך שאתה לא הבן של המלך. אומר לו, מה זאת אומרת? זאת אומרת שאתה לא הבן של המלך, והמלך והמלכה, זה לא אבא ואימא שלך. ומאיפה אני יודע שמה שאתה אומר נכון? אומר לו, תלך הביתה ותשאל את אימא, אם היא אימא או לא אימא. הנסיך מגיע לארמון, נכנס, אומר לאמא, אני רוצה לדבר איתך. תגידי לי את האמת, אני הבן שלכם? האימא אומרת לו, ודאי, ודאי שאתה הבן שלנו. לא, כי יש איזו שמועה שמסתובבת עליי שאת לא אימא שלי. שקר וכזב. אוי ואבוי, תן לנו את השם, מתחייב למלכות. איך מדברים עליך כאלה דברים? אמא, תסתכלי לי רגע בעיניים ותגידי לי בבקשת האמת, את אמא שלי או לא אמא שלי? מסתכלת עליו המלכה ואומרת לו, בני, האמת, אני באמת לא אמא שלך. כשהיית תינוק, מישהו זרק אותך בעריסה, ליד פחי אשפה, עברנו שם וראינו וריחמנו והחלטנו לאמץ אותך ולהכניס אותך אלינו לארמון. אבל האמת, אתה באמת לא הבן שלנו. אתה לא הבן הביולוגי שלנו. הוא חזר חזרה ליועץ ואמר לו, תשמע, התקבלת לעבודה, אבל תגיד לי, איך ידעת? אמר לו היועץ, תשמע, נתתי לך עצה עם הסוס המשוגע ונתת לי דולר. הצלתי לך את החיים ונתת לי דולר. קיבלת עצה על היהלומים וקיבלת צ'ק גדול, נתת לי דולר. אמרתי לעצמי, ככה לא מתנהג הבן של המלך. בן של המלך זה משהו אחר לגמרי. בן של המלך חי באטמוספירה אחרת לגמרי. ההתנהגות שלו שונה, הדיבור שלו שונה. הגישה שלו שונה, הכל אצלו אחר, וכמו שאתה התנהגת, ככה לא מתנהג בן של מלך. אנחנו הגענו לעולם של כולו כולו תחנת מעבר, כולו כולו פרוזדור. אף אחד לא הגיע לעולם הזה כדי להישאר פה, כולם הגיעו רק כדי לעבור פה. וכל הזמן בן אדם צריך להרכיב את המשקפת הנכונה על העולם, על החיים, ולדעת שהתפקיד שלנו כבנים לאימא יהודייה בעולם הוא משהו אחר לגמרי. הוא משהו אחר לגמרי. מספרים על חתן וכלה שהגיעו ביום הראשון של החתונה הביתה, והכלה מסתכלת על החתן בהערצה ואומרת לו, תשמע, בעלי היקר, כל כך התפעלתי עמך היום, איך התרגשתי לראות אותך מפעיל את כל המלצרים, כל הרמת יד שלך. מיד רצו שלוש מלצרים. איזה יופי, איזה יופי. הכל, איזה שליטה, איזה כריזמה. אולי מחר נלך ונעשה את זה שוב פעם. אומר לה, את יודעת מה? גם אני מאוד נהניתי. גם אני נהניתי. בואי נלך עוד פעם לאולם. הוא לובש שוב את חליפת החתן, הכלה לובשת את סמלת הכלה, והם נכנסים לאולם בביטחון, במהירות. הוא ניגש שם לאחד המלצרים ואומר לו, סליחה, מלצר, שתיים קולה לשולחן מספר שתיים ומהר. אומר לו, סליחה, מי אתה, אדוני? אומר לו, אני החתן של אתמול, בלי שאלות, שתיים קולה מהר. אומר לו, אתה החתן של אתמול? אז תבוא אתמול. מה אתה עושה פה היום? אתה רואה את היהודי שרוקד שם במרכז המעגל? היום הוא החתן. הוא היום מפעיל אותנו. אנחנו כולנו עובדים אצלו היום. חז"ל אומרים שהעולם הזה דומה לבי הילולה, לאולם שמחות. אכול וחטוף, אכול ושתה, וצריך ביאור. חז"ל מלמדים אותנו אכילה ושתייה. הרי אכול ושתו כי מחר נמות, זה האמונה של הגוי, זה לא אמונה של בני ישראל. אנחנו מאמינים שהעולם הזה דומה לפרוס דור בפני העולם הבא. אז מה זאת אומרת אכול וחטוף אכול ושתה? מסבירים שבן אדם מגיע לאולם שמחות וכל טוב נמצא לפניו על השולחנות. אם הוא מגיע באיחור לחתונה, אז הרבה פעמים קורה שלא מגיעים למנות הראשונות, וקורה שמגיעים לקינוחים. אז אם יש פה עכשיו עוגות ובווריה, והגעת רעב, אז תאכל עוגה או בווריה כדי שתהיה רגוע. אבל אם אתה תתעקש, אם אתה תתעקש, ואתה תרצה לאכול על הסדר את הסלטים עם הבורקס, דרך התרנגולת, עד הבורקס, עד הקינוחים, יכול להיות שגם קינוחים לא יישאר לך, ותצא מהחתונה הזאת רעב. זה מה שחז"ל באים ללמד אותנו. אכול וחטוף, אכול ושתה, אתה נמצא בעולם של פרוזדור. מכרה זהב של מצוות. פה צדקה, ופה חסד, ופה שבת, ופה שיעור תורה. יש לך את כל האפשרויות בעולם. כל זמן שהנר דולק והגוף והנשמה משמשים ביחד, אפשר עוד לתקן. הקמנו פה בארגון מחלקה שפועלת ברוך השם כבר עשרים שנה. מחלקה שהתפקיד שלה לחבר את כל מי שמעוניין בשיעור תורה, בחברות הטלפונית, בחברות הפרונטלית. כל דרך שבן אדם ירצה להתחבר ולהכיר יותר את התורה ואת נותן התורה, וללמוד לעשות לו קביעות עתים לתורה. בנינו פה מחלקה שעוזרת לכל מי שרק רוצה סוג של קשר וחיבור באיזושהי צורה עם תורת ישראל, על זה אנחנו פה. ונשמח לעזור, בעזרת השם, לחבר ולקשר. בן אדם הופך להיות שמח יותר, שלב יותר, רגוע יותר. בן אדם שיש לו משקפת נכונה על העולם ועל החיים, לא כל דבר מטלטל אותו, לא כל דבר מרטיט אותו, לא כל דבר מזעזע אותו. הוא יודע שיש מנהל התיאטרון בובות הגדול הזה שנקרא עולם. הוא שלב יותר, הוא רגוע יותר, בעבודה, בבית, עם הילדים, בכל מקום שהוא נמצא. ניכר עליו ששם השם נקרא עליו. ברוכים תהיו.